אני מבקש ממך להתרחק מפה. למה מתקדמי? מה אתה אומר? אבל למה אתה אלים? אני לא אלים, אני מבין. בטח אתה, אבל אתה לא מבין. אבל הוא מבין. זה נושא מהכביש. נסת של בוואה, בנסת של בוואה. מה אתה דוחף, מה? מה קרה לבוואה? ללך לשאל שם, שם אתה שייך, לך. קדימה. שעה בחרפה. קדימה. איזה גברים. המוח, די! איזה גברים. אני גם בסדר. די גבר. תסה, למה? תסה, חלאס. אימא. חלאס. You're not scary, man! You're not scary! We're a woman! You're
جنوا جنوا الحيوانات. You can't win, you idiots. You can't. يا حيوانات. You don't fucking win. We keep coming back. واحد ثاني اثنين جوا خلاص.